שלום ותודה שבאתם, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, מה העניינים, מה שלומכם? זה לא מובן מאליו בעינינו שאתם איתנו, ותראו מי התקבצו, באו במיוחד בשבילכם, מתן פלא! טוב, תודה רבה. מה קורה? קצת חיוך, למרות הימים הקשים, קצת חיוך. כן, כן, בוא נתחיל אופטימי, תמיד אני אומר, מודאגים. יהיה בורה הערב, אל תדאג. יהיה קשה. יום עם רצוף נושאים. חכה, בסדר. עידי צילמן, רבותיי וגבירותיי. מה נשמע, אידיטוש? ברוך השם, ראש חודש אב, נכנסנו... כן, כן. תקופה של בין המצרים. הורדתי. אוטוטו תשעה באב, ט"ו באב, מסיימים בטוב, אבל... ט"ו באב זה טוב, ט"ו באב זה טוב. ט"ו באב זה נגמר רק מתחיל לקיץ להסתיים, לא? בסדר. דינה דיין! מה העניינים? השתבח הבורא. הפעם אתה על כיסא החרדי. כן, הבנתי שאתם מדיחים אותי מהשמאלני, הבנתי שיש פה קונספירציה. אחרי שחטפת מה שחטפת שם בהפגנה, כאילו אנחנו לא מעלים על דעתנו שאת עדיין איתם. אבל תשמע, שום דבר לא מזיז אידיאולוגיה, לא יריקות, לא סמוכתות, לא כפות. מסתבר. כן. מסתבר. טוב, ובפינת השמאלני המוכה והמוכה נמצא איתנו אחד והיחיד, ג'וש בריינר, המכונה יהושע. ערב טוב. מזל טוב להולדת הבת. תודה רבה, אריאל. אריאל? מזל טוב. היית בבית כנסת. ירושלים, יפה. נתתי שם, הייתי בבית כנסת, עליתי לתורה, קניתי וויסקי. צדיק, כפרה עליך. אבל תשמע, ינון, בתקופה שלא הייתי פה, אני שם לב שאתה כבר נהיה יותר ויותר ביביס, זה קצת מדאיג אותי. כן? כן. אתה שם לב לשינוי כאילו? חד משמעי. באמת? רואים עליך. אני חושב שמה שקורה לי, מה שקורה להרבה אנשים, זה כשהם רואים את גודל השנאה, התיעוב, הטרלול, הרשע, הסכלה כלפי נתניהו, אני רוצה לרוץ ולחפש את הקלפי הקרובה למקום ביתי ולשלשל בקלפי ביבי. זה מה שקורה לי. וכי לכן זה מה שקורה. במיוחד בשבילך הבאתי שופר. יפה, אז אם זה בסדר מבחינתכם, ובסדר מבחינתכם, בואו נתחיל. בהן, 42. חברים, לא מוחאים כפיים במליאת הכנסת. סדרנים, אני מבקשת להירגע. יש נהלים בכנסת, לא מוחאים כפיים. נא לשבת במקומותיכם, יש לנו עוד הצבעה להעביר. טוב, יכול להיות שזה סוף הקואליציה. צריך להגיד פה שני דברים. אחד ברמה העקרונית, בעיניי זה חוק פשיסטי. שלא מאפשר לאנשים לבחור את החוק פשיסטי, שלא מאפשר לאנשים לבחור את הזהות שלהם. זה טרלול מוחלט של הפרוגרסיביים, וכחול לבן מתחנפים לפרוגרסיביים. הם אומרים שזה חוק על זהות, זה מפלגה בלי זהות, חוק מחפיר בעיניי, מחפיר, ממש מחפיר. ויכול להיות שבזה שהם התעסקו עם החרדים, כן, הם גמרו את הקריירה. עכשיו בבקשה, מי רוצה להתחיל? תשמע, זה חוק? כולם. בבקשה, לא, דינה. דינה, בבקשה. אני מתנגדת קשות ונחרצות לאמירות שלך. החוק הזה, לא רק שהוא נדרש, ותשים לב שמה שהחוק מבקש זה שפסיכולוגים לא יעשו טיפול פסיכולוגי מהסוג הזה. עכשיו, אני שמעתי אותך... זה לא טיפול פסיכולוגי. זה בדיוק, זה לא טיפול פסיכולוגי. שמעתי אותך ושמעתי גם את האנשים שאתה מביא את הקצה של הקצה. צריך היחיד להגיד... שמביא אותם רגע, בתקשורת. היחיד. תקשורת פושעת. רגע, ינון. צריך להגיד שהטיפולים האלה עלו לאנשים בחיים שלהם. אל תעשה את הפרצוף הזה. לא, אמרתי לך גיא באוזניה. אוקיי. כשאימא מאבדת את הילד שלה בגלל טיפול פסיכולוגי עלק, אז אנחנו צריכים להוציא את הדבר הזה מחוץ לחוק. אבל את שופכת את התינוק עם המים. שופכת את התינוק עם המים. לא, אני לא אומר שצריך לראות או להגביל או לבדוק או לפקח. אסור לעשות טיפולי המרה. כדי שאנשים שנמצאים, סבירה, את פשיסטית. אסור. את פשיסטית. אני לא פשיסטית. את פשיסטית. אני בדיוק הפוך מזה. את שמעת את האנשים, את הבן אדם שהתראיין אצלי היום. את שמעת את הבן אדם שהתראיין אצלי היום שאמר שזה הציל לו את החיים. הציל לבן אדם אחד את החיים. מי אלה? אני רוצה לשאול שאלה, אני רוצה לשאול שאלה. זה אפילו שזה ערוי, אני לא רוצה. אנחנו נעשה פה פינג פונג. אדוני, אני רוצה לשאול שאלה, שאלה טעם. אולי עוד שנה יתפך פה. רגע, אם אני רוצה לדבר פה, אז תנו לו כבוד. אם אין טיפולי המרה, אז למה המרה לצד השני זה בסדר ולגיטימי? בוא, אני גם, רגע, אני גם לא אוהבת את השיח. אני אלך עוד משהו. אני אין בעיה, שמעתי. רגע, אי אפשר לצעוק. בנושא הזה, ובארצות הברית, אני מכיר את הנושא, בארצות הברית הוא נורא חם, ואני למדתי ש אחוזי ההתאבדויות, גם בקרב הטרנסג'נדרים, הוא גבוה מאוד בכל העולם. יותר מאשר יהודים התאבדו באושוויץ. שנייה. יותר מאשר יהודים התאבדו באושוויץ. שנייה, ג'וש, דבר על מה שאני אומר. עד כדי כך. ולכן אני אומר,
או שאנחנו נהיה הוגנים, ונגיד טיפולי המרה לשום כיוון, זה לא דבר שהוא טוב, או שאתה חייב להצמד קצת לעיקרון השוויון, כי זה שהרב רפי הוא מוכב וצריך לסכול אותו, אבל ניצן הורוביץ הוא סופרסטאר, זה הזיה. תודה. אין דבר כזה. עכשיו, איפה אתה מכבד רצון חופשי של בן אדם? אין דבר כזה. מי אתה שתגיד לבן אדם לא לבחור ללכת לטיפול פסיכולוגי? אינון. מי אתה? אנחנו נגד כפייה. קודם כל אדם יכול ללכת לאן שהוא רוצה. מה שרוצים פה זה לאסור את הדבר הזה בחוק, כי הדבר הזה הוא פסול, הוא אסור. יש טיפולי המרה, כמו שאפשר לדון בכך שכדור הארץ הוא שטוח. אז תוסיף את המילה, בכפייה. לא קיים. אתה מדבר שטויות. הדבר הזה לא קיים. אתה פשוט מדבר שטויות. הדבר הזה לא קיים. אתה מדבר שטויות. אתה מדבר שטויות. אני דיברתי עם אנשים. אתם פשוט, זה טרור להטאבי, פשיסטי. כן. החוק הזה הוא לא בעד נגד טיפולי המרה. החוק הזה הוא נגד הקהילה הלהטאבית. לא רוצים לראות פה הומואים. לא רוצים לראות פה לסביות נקודה. עכשיו יש לי שאלה. ממש לא נכון. יש בעיה עם הקהילה. מה אתה מקשקש? יש בעיה עם הקהילה? יש בעיה עם הומואים? איזה שטויות! אין לי שום בעיה עם הומואים, זה שקר מוחלט. זה שקר מוחלט. אם היו מעלים הצעת חוק לאפשר לאנשים למות, אנשים חולים סופניים למות, היו, כל החרדים היו אומרים, מה פתאום? מה פתאום? הגענו לשם. כי זה הצביעו, זה לא אותו דבר שלך. זה לא אותו דבר. תקשיבו, אתם מבינים. יש פה ניסיון. מאוד ברור ומאוד מודגש לתת נגד הקהילה הלהט"בית. זה כל כך נורא, סליחה, סליחה, עצור שנייה, עצור שנייה, עצור שנייה, עצור שנייה, עצור שנייה, עצור שנייה, תענה לי בבקשה, תענה לי בבקשה, שמישהו שיש לו התלבטויות, כמו שאני היום דיברתי עם בן אדם ברדיו, והוא אמר, אני הייתי נמשך לגברים, ורציתי לעבור, לא רציתי את זה, הלכתי לטיפול פסיכולוגי שעזר לי. מי אתה שתגיד בחוק שהוא לא יכול לעשות? אבל גם אם לא היה עוזר, זה לא משנה. אני אומר לך, כמו האדם הזה, יש מאות נערים מבולבלים שהתאבדו בגלל ששרחו אותם לטיפולים הללו, שהם לא טיפולים. אני חייבת להגיד שבתחילת 2019 פורסם נייר עמדה של ההסתדרות הרפואית שבכלל אוסר על טיפולי המרה. אנחנו לא מדברים פה על טיפולי המרה. טיפולי המרה, על פי ההסתדרות הרפואית, על פי ניירות עמדה ברורים, בוויינט פרסמו את זה, עשורים. כל הפסיכולוגים בעבר לפני 50 שנה אמרו שהומוסקסואלית זה מחלה? כל הפסיכולוגים אמרו, אז מה? כאן יש מלחמה על התודעה ציבורית, לא על הטיפול. כאן יש מלחמה על התודעה הציבורית. ומה שלי, אני מצרה על כך, שדווקא רגע, לא, אני מצרה על כך, שדווקא בימים האלה, שהם ימים שכולם אמורים להתכנס כממשלת חירום אחדות נגד הקורונה. לא, שנייה, ושלא לדבר על התקופה שאנחנו נמצאים בה עכשיו. אנשים לוקחים דברים שהם שנויים במחלוקת, הכי שנויים במחלוקת, תפוחי אדמה לא עתים, מעלים אותם בלי אפשרות לדון עליהם בצורה נכונה כמו שצריך. לא, השאלה למה עושים את זה. שנייה, שנייה, עכשיו, עכשיו אני אומרת, יש כאן התערערות של הקואליציה. אנחנו כבר אמרנו שביבי כשהוא מוציא לבנה אחת בחומה, אז החומה הזאת כולה יכולה ליפול, ואנחנו רואים את זה עכשיו. אוקיי, בואו נראה את אמסלם. קדימה. בואו נראה את אמסלם. כי אוקיי, דיברנו, הבנו את העניין, אני חושב שאתם מבלפים כרגלכם, אבל שתהיו, תהנו ממה שאתם רוצים, אתם לא מוכנים, אתם לא מוכנים להסתכל למציאות בעיניים, אתם מוסתים, אתה מוסת, אני מוסת, אתה מוסת, אף אחד לא מדבר על טיפולי המרה, אתה פשיסט, למה? כי אתה אוסר על בן אדם לבחור, אתה אוסר על רצון חופשי של בן אדם, אתה אוסר על רצון חופשי של בן אדם, דמגוג, פשיסט, הוא באמת, ג'וס, אתה לא יכול לבוא ולהגיד שאנחנו נגד קהילה, לא, אנחנו לא נגיע אני רוצה להיות שנעבור לעניין הפוליטי יותר. בואו נראה את אמסלם שמחבר בין הקואליציה לכנסת לממשלה. בבקשה. אגב, המקום הטבעי שלכם באמת זה באופוזיציה. הדעות שלכם שם איתם, אתם איתם, אתם פועלים ככה בתוך הממשלה וחותרים תחת הממשלה לאורך כל הדרך, כל יום, בכל נושא. אז מה אתם מחפשים בממשלה? הרי אתם רציתם להיכנס לממשלה, סיפרתם לנו קורונה. בואו תספרו לנו איך הקשור, איך הנושא הזה של חוק הפונדקאות קשור לקורונה. בואו תספרו לנו. האמרה. בואו תספרו לנו איך זה קשור לקורונה. הרי בגלל שאתם שקרנים, אתם בדיוק כמו לפיד. הקורונה גם לא מעניינת אתכם. מעניין אתכם זה לחבל בממשלה. אתם מייללים כאילו אנחנו רוצים בחירות. אתם מושכים לבחירות הלכה למעשה בכל רגע. טוב, שנייה, אני כבר נותן לך, אבל מצד שני, בא לי לראות, מי הכי צעק שם חגי? גפני הכי צעק שם היום, נכון? תנו לנו את גפני, בוא נראה את גפני ואת אחרי זה, אני מבטיח לך את ראשונה, בסדר? יש לנו את גפני? יאללה. ניסן קורן. להצביע נגד ועדת שרים לחקיקה שהוא עומד בראשה.
איך יכול חבר קואליציה שבוע שעבר להצביע נגד עמדת שר משפטים בנושא ועדת חקירה לשופטים ולהזמין שופטים אחד-אחד מהעליון לחקירה בכנסת ישראל? איך יכול? איך יכול? טוב, אוקיי, זה היה ניסנקורן, בעצם פעולת תגמול על מה שקרה שבוע שעבר עם ההצעה של סמוטריץ' על ועדת חקירה לשופטים, שחלק מהקואליציה הצביעו בעד, אבל נתניהו לא נתן לזה לעבור וחטף מהבייס שלו בטירוף, תזכרו את זה, ועכשיו הם עשו את זה והעבירו את החוק. בבקשה, נכון, גברתי. אז יש כאן בעצם עין תחת עין, ומנסים להראות לנו, ניסנקורן אומר בפירוש, שהוא מחזיר, שכרגע התמיכה של כחול לבן, מעבר לזה שאולי הם מנסים לקרוץ לבייס שלהם, שאני לא יודעת אם הוא קיים או איפה הוא קיים, אבל הוא מנסה באמת להראות להם שזה כתוצאה מאותה ועדת חקירה פרלמנטרית, שיש מי מהליכוד שהעיז לא לשמור על תמיכה קואליציונית רחבה. ואנחנו כבר אמרנו שכשביבי מתחיל ומפרק את בלוק הימין, והוא פירק אותו כבר לכתחילה, כשהוא עשה מה שהוא עשה בתוך הקואליציה הזאת, אז כשמוציאים אבן אחת מהחומה, אז כל החומה לאט לאט מתחילה... זה לא קשור אבל. רגע, כל החומה לאט לאט מתחילה להתפרק, ואנחנו רואים את הסדקים האלה. הסדקים האלה, אגב, אולי יכולים להוביל אותנו, וצריך להגיד, זה חד משמעית, לבחירות. אבל יש אינטרס בבחירות, אז מספר 7 בימין. מי רוצה עכשיו? לא אינטרס אישי, מי רוצה בחירות. יש כאן קורונה שצריך למגיע. ימינה, הכל יפריש מי שחר כך. אני שמעתי היום, דיברתי עם אחד הבכירים, שבכחול לבן הם חושבים שהם חייבים ברגע הזה להתחיל להתבדל, כי אחרת הם הולכים לרדת מתחת ל-20, זה הלללנד שלהם, לדעתי, כן? הם מתחת, ברור, כי הם אומרים שאם הם ייכנסו לבחירות, אם הם ייכנסו לבחירות במצב הזה, ולכן אנחנו נראה את המקרים האלה, שהם לא, זה לא מעניין אף אחד, אנחנו מתווכחים על טיפולי המרה בעומק של זה, אבל אותם זה לא מעניין. ברור. זה לא אכפת להם. אבל זה בעיניי חרפה שהם עשו. אגב, אם אתה זוכר, אני גם פה על השולחן אמרתי שצריך נורא להיזהר מנבואה שמגשימה את עצמה. לכל אחד אין בייס, הרי למפלגת העבודה אין בייס, הם מנסים להחיות אותו, כחול לבן בירידה רוצים שיהיה להם בייס, וזה יכול להפיל את הממשלה. אבל, ואני הראשון שאמרתי, צריך את הממשלת האחדות הזאת כדי להילחם בקורונה. אבל כשאני רואה את הממשלה הזאת, הכל כך מסואבת הזאת, איך שהיא נלחמת בקורונה, אני מתחיל לומר לעצמי, אולי ממשלת מעבר תילחם טוב יותר בקורונה. אוקיי, יש לנו זמן לגפני, אנחנו יכולים לראות את גפני לפני הפרסומות. וגם נתניהו יוכל לתפקד טוב יותר נגד הקורונה. כי זה בראשות נתניהו ממשלה כזאת. זה מה שמעניין טוב. בסדר, אז נצא להפסקה. אז בקיצור, חבר'ה, בקיצור, אנחנו פשיסטים, הקמנו את הדיון, נכון? כי אתם נגד החירות של בן אדם. אתם נגד החירות של בני אדם. אין לי בעיה שיהיה פיקוח, אין לי בעיה שתהיה השגחה. לא, זה מאוד מסתכל מאות נערים התאבדו בגלל הטיפולים הללו. לא, לא נכון. לא נכון. ינון, אתה חייב להתמודד. הם התאבדו אולי בגלל שהם לא הצליחו, אולי בגלל הנטייה המינית שלהם. לא בגלל הטיפולים האלה. זה לא נכון. ואגב, אני לא אומר שאין בעיה. אני אמרתי בלכתחילה שצריך לבדוק, שצריך לסייע לבני נוער. אבל אתה לא יכול במחיר הזה, אתה לא יכול במחיר הזה לבטל חירות של בן אדם. זה לא חירות. זה לא חירות. אתה שולח את הילדים האלה להתאבד. משפט סיום, אני חושבת שלא בהכרח הכוונה פה היא ללכת לבחירות, אבל אנחנו רואים שכשכל אחד רוצה לא להירמס תחת דעת הקהל שלו, אז זה מוביל לאט לאט לבחירות, וצריך לזכור שהתקציב עדיין... אגב, יש דיווחים בתקשורת שנתניהו... יש דיווחים בתקשורת שנתניהו החליט ללכת לבחירות. הוא החליט ללכת לבחירות מזמן, אתה יודע למה? הוא החליט, הוא לא החליט, הוא החליט. בגלל שלושה שופטים בירושלים, בגלל משפט הפרסומות, יהיה אחרי זה עם האירוע המטורלל השני של היום, המרכזי של ביזוי המנורה. זה יצפן אותי. יאללה, בואו נצא לפרסומות. ולמה זה שקר? בגלל שיש שר לביטחון פנים שהוא הומו, ויש שר כלכלה שהוא הומו, ובימין אף אחד לא מעניין, ואוחנה הוא כוכב בימין. אמיר אוחנה. ואוחנה הוא כוכב בימין, וזה לא מעניין אף אחד. אתה בא כאילו זה נגד ההומואים, זה בכלל לא נכון. החוק הזה הוא נגד הקהילה הלהט"בית. לא, החוק הזה אומר נגד בחירה חופשית של בן אדם. אתה ראש ממשלה עם שלושה כתבי אישום, אבל חס וחלילה, יראו למישהי את הציצי, המדינה מסתיימת. אם אסור לבזות את סמלי המדינה, איפה הייתם כשראש הממשלה עמד על מדרגות בית המשפט וביזה אותו? נזכרתי איפה הייתם. עמדתם מאחוריו. ראש ממשלה...
לא יודע מה קרה לו, יאיר לפיד לא מגנה את זה. הוא התחלק. עולה בחורה, מתרטלת על סמל המדינה. שאגב, יש חוק בעניין הזה. אסור לבזות את כבוד, אסור לפגוע בכבוד סמל המדינה. יש חוק, אני יכול להקריא לכם את זה. חבל שיש חוק. למה? חבל, כי זה כמו יום כיפור. זה צריך להיות ברור, זה צריך להיות כל כך ברור שלא צריך חוק נגד זה. אני אומר לך, המנורה, סמל המנורה, את מה שלקחו הרומאים, זה תגובות. בראש חודש אב. בראש חודש אב. לא יאמן. פשוט כל כך נורא. המנורה שמול כנסת ישראל, עולה מתרטלת. שמע, זה מספרי החשמונאים ראיתי את יפה. זה לא יאמן, זה כל כך... זה אומר, זה כאילו אומר, יש פה הוכחה שמשהו, זה סימן למשהו. באמת, זה בושה. וזה בושה גם שבסוף מנהיג של, אתה יודע, מאופוזיציה בא ואומר את הדברים האלה בצורה הזאת, אבל בסדר, הוא דיבר גם על ההפגנות, ועידן רול גם אמר, אל תקשיבו לממשלה. אז אתה יודע, זה כחלק מאותה אנרכיה וכאוס, לבוא ולתגמל אותו גם, ולצ'פר אותו, ולהגיד כן, מה שיעשה בסדר. זה לא נכון, זה לא נכון לעשות את זה, אני מסכימה עם מתן, זה מבזה סמלי מדינה. טוב שיש זעקה אישית, אבל לא ככה זה צריך להיראות. סמלי מורשת. אני רוצה להחזיר אותך לחשמונאים ולספר לך על בת חשמונאי, ואני מביאה ציטוטים מאוצר המדרשים, על בת חשמונאי שעמדה והתערטלה. על זה, על המנורה? כן, עמדה והתערטלה. לא, היא עמדה והתערטלה. לא על המנורה. מול בית ישראל. לא על המנורה. היא יכלה להתערטל בהפגנה. עמדה והתערטלה. מה הקשר? מה הקשר? כדי לעורר את המשפחה שלה, את החשמונאים, ולעורר את עם ישראל. האישה הזאת זה לא סתם אישה עומדת ומתערטלת. לא, זה השוואה כל כך לא קשורה. זה לא סתם. אבל היא לא ביזתה את הסמל. 19 יום העובדות הסוציאליות בישראל שופטות. לא, זה לא קשור! אז מה? מישהו מכניס את החזיר לבית המדרש? אז תתנו לי להגיד, בבקשה. זה הדרך של לעשות הפגנה, לא אנרכיה. ברור לכם שכאישה דתייה, קשה לי לראות את המראות האלה. יחד עם זה, קשה לי יותר לראות את המראות של האנשים שעומדים בתור מול הדלת של לשכת. תן לי לסיים את המשפט. אני רוצה להגיד. מול לשכת, בבקשה, תן לי להגיד את זה. קשה לי לראות את האנשים שעומדים בתור, ואתם לא מבינים על מה אתם מדברים. מול הדלת הסגורה. סליחה, סליחה. אתה לא נותן לי לסיים. גם לי קשה. אינון. לא אינון. האנשים שעומדים בתור מול דלת סגורה, מול לשכת הרווחה, ואין להם מענה כבר 20 יום, אתם לא מבינים על מה אתם מדברים. וסוף סוף אישה אחת עמדה והורידה את החולצה, שזה הביזיון הכי גדול שיכול להיות, וזה הדבר הנוראי הזה, בסדר? סגר את הסיפור הזה, ומחר הדלתות האלה ייפתחו. מה פתאום, זה נסגר בבוקר, מה הקשר? מה הקשר? לא באמת, בגללה סגרו את ההסכם. בגללה סגרו את ההסכם. בגללה סגרו את ההסכם. לא בגללה. אבל בגללה אתה מדבר על הסיפור הזה. מה הקשר? היא מדברת. זה לא קשור, ההסכם נסגר. זה לא, זה שקר. זה שקר, זה לא בגללה. זה לא בגללה. בגללה, נושא הזה לשולחן. ואני אומר לך שעם כל הכאב, באמת לא נעים לי לראות את המראה הזה. זה מראה שהוא מעט מאוד קיצוני. נכון. אבל אני מצדיע לה, כי היא באה ו... איך אתה מצדיע לה? יש דרך! בואי ניתן לך דוגמה! שים עכשיו, יפה מנגע! רגע, אני רוצה לדבר! היא באה והביאה את הזעקה שלה. שנייה, תן לו לסיים. לא, כי זה לא דרך מאוד קשה, והיא בטוח משלמת איזה מחיר מאוד מאוד. משלמת כלום! כמו שופטת את זה המחיר. אז בוא נראה לי על המחירים לא משלמים. זה המחיר של חופש ביטוי. גם אקטים שהוא קשים, קשים גם לנו. כן, שבסוף הוא קשים. אני אקרא לו תלך לדבר. אני אקרא לו תלך לדבר. אני רק רוצה להגיד לכם, כמה אתם, סליחה. אני כל כך לא מאמין לכם, כי אם זה היה על סמל מוסלמי, היא הייתה נרצחת, והיו נרצחים פה עשרות יהודים ברחובות. אבל זה היה עושה וואו, למה לא עושה? ואתם הייתם מצדיקים ואומרים שמה שעשו למוסלמים זה ביזוי הסמל שלהם. לכן אני לא מאמין לכם למילה. תיקח כיפה סרוגה, תזרוק אותה ככה על איפה שרבי נרצח, נגמרו על הבן אדם הזה. ערוץ 12 ו-13 וכל התקשורת המרכזית. תוך שנייה, תוך שנייה. וכולם התאמו. אתם לא מאמין לכם למילה. לא מאמין לכם למילה. רבין הוא הקדוש שלכם. רבין מלובביץ', אז אסור לגעת בו. אז זה הכל מותר. אני רוצה להגיע לנשק. שנייה, שנייה, שנייה. שנייה, שנייה. אין דבר קדוש. תתבייש. מי זה קדוש? תתבייש. אז תכבד את זה. אז תכבד את זה. מי זה קדוש? לא, אתה לא מכבד. אתה מצדיע לה. אני מצדיע לה שהיא ביזתה משהו שקדוש לי. משהו שקדוש לי. ג'וש, העובדות הסוציאליות הביעו את הזעקה שלהם, והיו שם ברחובות, ואגב, זה ההבדל בין הפגנה לבין הפגנה, ולא הלכו ושברו רגליים וידיים.
הכתפיים של אנשי ביטחון ואבטחה ושוטרים. יש דרך להפגין ויש דרך לומר. ובטח ובטח שלא בדרך כלל. זה תפוצה רע. זה לא 20 יום. אני רוצה להגיד עוד משפט. זה שלושה שבועות. את לא יכולה להגיד שבגללי נגמר. זאת לא הסיבה היחידה. אני אתן לכם רגע דוגמה מאוד אישית. אני עושה המון הרצאות ב"אם תרצו", ולא פעם ולא פעם אני נותן דוגמה על זה ש-250 אלף איש הלכו ברוטשילד וחלון לא נשבר. ואני את ההרצאות שלי שיניתי, כי הביאו לפה עיבור תרבות זרה של אי-סולידריות, של לקרוא לשבור ברכיים לשוטרים. מי קרה? זה שטויות. די, נו, מה אתה מדבר? דינה, אני בן העיר. אני רוצה להגיד משפט. אתה ברור שאני לא תומך. אתה דיברת. זה ברור. אתה דיברת על המוסלמים. ואני משלמת על זה מחיר. אתה דיברת על המוסלמים. לי בבית תלו ישר ששרלי אבדו. ששם אנשים נרצחו כי הם איזו לתאר איזושהי קריקטורה. ומאז אף אחד לא עושה קריקטורה על מוחרם. נכון, והחופש הביטוי זה נשמת אפה של הדמוקרטיה גם שלנו. לא, יש גם... מה שאתה עושה, נכון. טוב, לא יודע מה קורה לאמדורסקי. חבר'ה, שנייה, עברנו אייטם, נו. לא, רגע. אבל זה הצמה להשתמש לזה הצמה. לא אמרתי את זה בשידור הבא. אבל לא אמרתי את זה בשידור. אבל זה לא נכון. לא מפריע לי. בינתיים... סליחה, מה שלא בשידור, לא בשידור. בינתיים קוראו לי פרוב. מה שלא בשידור... מה שלא בשידור, לא בשידור. אני פה השופט, הכהן והשופט והזה. תודה. עכשיו, מה קרה לאמדורסקי? מישהו מוכן להסביר לי? כן. הוא יכול להשתמש במילים שלו כביקורת, מותר לו להגיד קוקסידל, ומותר לו להגיד קרח וזה, והשמאל... איפה הארגון הלהט"בים אגב, שיגידו שהוא טרנסופוב? כן, טרנסופוב, הנה הוא טרנסופוב, אבל מי מדבר על זה? הוא לוקח ומשתמש בשפה הזאת בצורה לא הגיונית. אתה יודע מה, יש משהו שאני אומרת לילדים שלי, ככה לא מתנהגים וככה לא מדברים. כשאתה רואה דמויות שבסוף שופטות בתוכניות טלוויזיה של ילדים, זה כואב, ובאמת זה מסית, וזה לא לעניין. נכון, צודקים. ככה מדבר, אתה שאת חינוך. צודקים, אין לי מילה. אני באמת באתי מתחום החינוך. אני באמת הייתי מורה. שנייה, שנייה. גם ככה לא מדברים לראש ממשלה. זאת האמת. לפחות תכבדו את האדם. פעם אחר פעם. אני מסכים איתך לגמרי. ואני סופג הרבה ביקורת שאני מראיין את אולמרט, ושאני נותן לו כבוד, ולמרות כל מה ש... אתה יודע, למרות שהוא ויתר על הכותל, ועל הבקעה, ועשה, ואתה יודע, ולא לדבר על כל השחיתות וזה שהוא שילם את חובו. והוא היה ראש ממשלה, וצריך לתת לו כבוד, וזה עוד סממן של ביזוי הסמל, סמל שלטוני. אבל צריך להגיד שאמדורסקי היום התנצל על האמירה הזאת. אה, כן? כן. בפוסט ארוך הוא אמר שהוא, לא יודע, הוא בית, הוא חזר בו, הוא התנצל על האמירה הזאת. ברור שהאמירה הזאת אין לה שום מקום, וחבל שנייה. תראו לנו את הציוץ של... אגב, הוא התנצל בפני נתניהו, או בפני מי הוא התנצל? הוא התנצל בפני פייסבוק, נכון? לא, הוא התנצל בפני לקרוא את המאמר של שי גולדן בפייסבוק, כל כך נכון, כל כך צודק. חווה אותה חוויה, נטורי קרתא של השמאל, מחייבים אותך להיות 100% אנטי-ביבי, במידה אנטי-ביבי, במידה ולא, פסק הדין שלהם יהיה, הפכת לביביסט. גזר הדין, כללות ונאצות, שלוחי רסן, כולל איומים, כותב מניסיוני. אני יכולה להגיד על זה משהו? אני מסכימה? אני גם חוטפת הרבה, כי אני... מה את יכולה להגיד על זה משהו? את חייבת להגיד, אנחנו משמעבים אותך לפה. חייבים לדבר. אני חוטפת גם, כי אני... לא מסתכלת על המציאות מפוזיציה, ואני בטח חושבת שיש פה כנסייה שאתה צריך לעמוד בדיוק בסטנדרטים שלה, ובאמת מאוד אגרסיבית, ובשבועות האחרונים היא נהייתה יותר אגרסיבית. אז אני מסכימה עם זה, אני מצטערת וכואב לי ששי גולדן חוטף בצורה הזאת. בוא נשמע רגע משהו משל גולדן. יש לנו את גולדן, איזה קטע, הוא דיבר אצל הראל היום. יאללה, תנו לנו את הקטע נשמע. כתב הרבה דברים, סופג הרבה נאצות על הדברים שהוא אומר, יוצא נגד ההסתה והאלימות בשמאל, וחוטף, חוטף... אני חטפתי כמה איומים בחיי, שהם בקטע שהם מלחיץ, הראל, אבי, כולנו יודעים, אנחנו מקבלים הרבה פניות, איומים, טוקבקים, נאצות, אבל שלושה איומים שאמרתי, וואלה, אולי צריך ללכת למשטרה. יש לנו עוד משהו? היי.
תראה, כל הזמן מנסים להפוך את זה לכן ביבי, לא ביבי, אבל מה לעשות? זו הפגנה פוליטית, זו מחאה שהיא בסוף פוליטית. שי גולדן, אני לא מאמין לו, כי הוא, להערכתי, גם קודם הוא לא היה עם השמאל. ועם כל הכבוד, כל פעם הם מנסים להפוך, כמו מוקי, הצדיק הגדול. זה לא נכון. מה עכשיו עשית, כאילו, ביטוח פסיכולוגי גדול? מה הקשר לשי גולדן? תתייחס למה שהוא אומר. הוא מקבל איומים על חייו. בסדר, נגד האיומים, ברור, אין פה שאלה בכלל. אבל אדוני, זו מחאה שהיא נגד ראש הממשלה בנימין נתניהו. תקן אור ליבית, זה הכל. אבל זה לא התחיל ככה. אגב, אני רוצה להראות לך, אתה יודע משהו? אחד מראשי לה פמיליה, בעקבות הביזוי של המנורה, העלה פוסט היום, שבין היתר הוא כותב שם, חלס, נמאס מזה, במשך השנים הפקרנו את השטח לזבל האדום, אבל עד פה, אנטיפה בירושלים, מטנפים את עיר הקודש, מחר בעזרת השם, אנחנו נהיה שם בסמל של המנורה הקדושה, נשמור עליה מכל משמר, ונפגין נוכחות חזקה ביותר בעיר, בכל מקום, בכל פינה. שמאלנים הזויים, נגמרה הקייטנה. עכשיו אני מזכיר לכם, שמחר יש גם הפגנת ימין, וגם הפגנת שמאל, ליד בית ראש הממשלה, והאנשים, כל הפלירטות הזה עם האלימות, וכל ההסתה הזאת... זה פלירטות עם אלימות. זה לא פלירטות עם אלימות. זה פלירטות, האיש מאיים פה לבוא בחלב. איפה הוא יהיה? איפה הוא יהיה? יהיה אלימות. איפה הוא יהיה? על זה אתה צריך לצאת, לא על השמאלנים. על איפה, נגיד הפוך. תקרא את הפוסט שלו. זה הסתה לאלימות, אדוני. הוא אומר, אנחנו נהיה שם בסמל שם נורא כזה, נשמור עליה. הוא לא מאיים, הוא אומר נשמור עליה. ואגב, בהמשך לדבריך, אני צייצתי היום וקראתי לכולם להירגע. אבל השמאל מפלרטט כבר הרבה זמן עם אלימות. השמאל מפלרטט עם אלימות? כן, כן, כן. תקפו עיתונאים ותקפו שוטרים, וזרקו דברים ושתקו זכוכיות. בוודאי, בוודאי. ראש השב"כ אמר את זה. בימים האלה שהם ימים קשים, זה פשוט עושה עוול. למי שבאמת רעבים ללחם, ולמי שבאמת רוצים למחות, אני חושבת שאיבדו את זה. אני לא רוצה להגיד את זה. גנבו את המחאה. לסיום דינה. אני, כאילו, אתם פשוט, יש פה איזשהו נתק בין הפוליטיקה הזאת והאגרסיה הפוליטית הזאת, לבין מה שקורה באמת לעם ישראל, ואני מסכימה איתך, עידית. עם ישראל קורע תחת הנטל. מה זה? אנשים נמצאים במצב אמיתי. איפה אתם? אני אומרת את זה, זה לא מעניין אף אחד. והשמאל מנצל את זה. רגע. והשמאל מנצל את זה. תן לי לסיים את המשפט. יחד עם זה, ראש הממשלה, גם בהיבט הזה, צריך לתת דין וחשבון לעם ישראל. למה דברים לא זזים? קחו לדוגמה את המענק הזה, שהיה צריך להיכנס כבר, מחר הוא היה צריך להיכנס. הוא טוב בגלל כחול לבן. זה לא משנה. מי מנהל את העסק? יש פה בוז. איפה פרויקט? יש בוז. הוא אמר, אני רוצה להעביר את הכסף. כחול לבן, גן, שלא נתן לו. אני פה, עוד משפט אחד. שבוע אחרי שבוע, אני ישבתי פה ואמרתי שאני מגבה את ראש הממשלה שהוא צריך לנהל את המשבר. אדוני, הוא לא מנהל את המשבר. אוקיי, טוב. הוא לא מנהל. דבר על הקורונה אחרי הפרסומות. בסדר? יאללה, פרסומות. ובכלל שכחנו, אבל יש גם את העניין הקטן הזה, זוכרים, של קורונה? כן? צריך גם לטפל בו, אחרי כל הטרלול והטירוף, וכל החטיפה של המציאות שהשמאל עשה לנו פה. בואו נמשיך. אני קורא לראש הממשלה נתניהו להודיע הערב, ביום רביעי בערב, לציבור הישראלי, שבסוף השבוע הקרוב לא יהיה סגר, לא יהיו החמרות והגבלות נוספות למה שיש. אני רוצה להסביר למה. כל הזמן מכניסים אותנו לתבלה שתכף המדינה קורסת בגלל הקורונה ויש גידול אקספוננציאלי, אבל הנתונים מראים הפוך. טוב, המצב לא טוב. המצב לא טוב. ובינתיים אין פרויקטור, כן? ברבש... קרב איתנים על הפרויקטור. ברבש, יש קרב בין ראש הממשלה ליולי אדלשטיין. יולי לא מוכן לתת סמכויות. אני מציע ליולי טיפה להתאפס, טיפה להתעורר, טיפה להבין שיש פה ראש ממשלה שמנהל את העסק. אז איפה הוא? אז בבקשה, אני מבקש שעד הערב ברבש ייכנס לתפקיד שלו. אגב, ברבש... תודה, תודה ובברכה. ברבש הציב אולטימטום. אוהב דקל, כן. דקל רק. ברבש הציב אולטימטום, שאם עד היום בערב העניינים לא נפתרים עד חצות, אז הוא מושך את המועמדות שלו מלהיות אותו פרויקטור. צריך להגיד את האמת, שקרב האיתנים הזה מעמיד את יולי אדלשטיין ואת המנכ״ל
על הרגליים האחוריות, כי גם הם אומרים סליחה, ואיפה הסמכויות שלנו. אז הם לא רוצים לתת את כלל הסמכויות, הפרויקטור עצמו... זה לא כלל, לא מדובר על כלל הסמכויות. הפרויקטור עצמו מבקש סמכויות נרחבות שיאפשרו לו לפעול באמת כדי למגן. אחרת בשביל מה מביאים אותו. אבל צריך לומר שבאמת אותו פרויקטור ברבש, מי שהיה ככה הפנים, גם בחדשות 12, ובאמת ידע להיות פרזנטור, הוא יוכל לעשות את העבודה במידה ויהיו לו סמכויות. כרגע הוא מדבר על סגר גם בחורף. הוא אומר, חברים, אנחנו מתקרבים לחורף, שיש שם בלבול גדול שאני מזכירה לכם שאמור להיות פה ראש ממשלה, שאמור לנהל את המדינה, וכשאני שומעת שכבר קרוב לשבוע הוא מתווכח עם יולי אדלשטיין, זה אותו יולי אדלשטיין שביבי ידע לקפל ולקבצ'אץ' חבל על הזמן, ופתאום היולי אדלשטיין הזה מתנפח לממדי עד, איפה בנימין נתניהו? איפה ראש הממשלה? אם היה פה ראש ממשלה כמו שצריך, אתמול כבר היה לנו פרויקטור, סליחה, זו האמת, זו האמת, ועם ישראל רואה את זה. באמת, כן, עם של קאקו. משה שפיצח את הים, הוציא עבדים על זה, ואחרי זה אמרו לו, תגיד, עבדים וקישורים חינם ודגים. משהו לא עובד, כל הזמן, כמה חודשים, נתן. ראש הממשלה בסוף הוא בן אדם, אוקיי? עכשיו, יש לו שר אוצר שלא כזה מתפקד, ושר בריאות שהתפקוד שלו לא משהו. יש פה בעיה, שהוא לא יכול להחליף את כולם, גם אי אפשר לפטר את כולם. שיביא פרויקטור. אגב, את יולי אדלשטיין, אני לא כזה מבין בעניין הזה, כי בסוף, אם אתה איש ארגון, שר בריאות הוא לא רק שר הקורונה, יש מערכת שלמה לנהל. וגם מנכ"ל של משרד הבריאות... הפרויקטור הוא לא רק שר הבריאות, הוא צריך לטפל בנושאים נוספים, צריך לומר את זה. לכן אני חושב שהוא צריך לתת לפרויקטור להתעסק רק עם הקורונה, כדי שהוא יוכל לנהל את כלל המערכה. זה לא רק פוליטיקה. אז מה יש פה? אבל ראש הממשלה עושה המון, הוא גם תוקף באיראן, הוא גם תוקף בסוריה. נו, אז שימנה פרויקטור. אז איך אתה מסביר את זה? אז הוא רוצה לנו, אבל יולי אדלשטיין נעמד על רגליים אחוריות. בגלל זה יצא מפה קריאה ליולי. יולי, אנא, התעורר, אנא, התאפס, ג'וש. מתן פלג מתפלל למה לא עומדים כל יום ומוחאים כפיים לראש הממשלה, שידע טוב מאוד לקחת קרדיט. שידע טוב מאוד לקחת קרדיט. על הניהול של המשבר בגל הראשון, אבל עכשיו הוא לא קיים, אין מענקים, אין פרויקטור, איפה, מה הוא עשה כל... אולי היה רגע אחד, מחשבה, שנשחק עם פיקוח נפש לטובת שום דבר פוליטי כזה או אחר. לא יהיה, לא אצלנו. ולכן, למי שחשב שאנחנו הולכים לעשות את זה, כנראה שלא מכיר עדיין את ה-DNA הבסיסי שלנו. זה דבר אחד. לגבי החוק עצמו, אני רוצה לומר דבר, יש מחלוקת גדולה על החוק הזה, זה בסדר. חוק הקורונה הגדול, כן? טוב, חוק הקורונה הגדול, כן, שנותן לממשלה אפשרות להזיז חוקים, ולכנסת בדיליי לאשר אותם, כדי לא להיתקע. כנסת בחלון צר של 24 שעות. כבר תדברי, גברתי, גברתי כבר תדבר, מיד תקבל את זכות הדיבור. אבל, אגב, זה היה יעקב אשר, ולא כמו שהיה כדוב. חבר הכנסת. אבל... איך קוראים לו בשמאל החוק הזה? חוק ההסמכה. גם בערוץ 20. כמו שהנאצים... גם בערוץ 20. בסדר, נו, בסדר. קוראים לזה בגלל שזה. חגי, תתקן. חגי, תתקן. חוק ההסמכה. אני אצביע היום נגד חוק ההסמכה. תגידו, אין גבול. אין גבול, באמת. לא אהבתי לראות את זה. לא אהבתי. אני מסכימה איתך. אני מסכימה, לא כל דבר צריך להשוות לנאצים. לא כל דבר זה נהיה אירוע היטלר משתלט לנו. ובמקרה הספציפי הזה, אני מסכימה שלתקופה הקרובה, מדינת ישראל חייבת כלים להתמודד. מה שהולך עכשיו עם ועדת הקורונה זה קרקס. אני אגיד משהו שהוא נוגד את הפוזיציה הכללית אצלנו. אני חושבת שגברת שאשא ביטון לוקחת פה אחריות, היא לוקחת סמכות בלי אחריות, היא בסוף לא תצטרך לשלם... יאשימו את ביבי, יאשימו את ביבי. אם אנחנו ניכנס בחגים לסגר, את מי יאשימו? את שאשא ביטון? שנייה, ינון, יש המלצות מאוד ברורות של משרד הבריאות. אני לא יודעת מאיפה האומץ ומאיפה יש לה בטן לעמוד בניגוד להמלצות האלה. לא לדפוק על השולחן. אתה יכול... אבל היא לא עומדת לבד, יש ועדה. לא, קודם כל, אני שמח שיש שטיפת שאשא ביטון. שלפחות מבקשת להסתמך על נתונים, מה שאפילו שר הבריאות אמר שהוא לא מעלה על הדעת לעשות. אתה צודק. אוקיי? זה קודם כל, דבר ראשון. לגבי חוק ההסמכה, תראה, זה חוק שהוא סופר דרקוני, לא היה כמותו בשום, בכל תולדות המדינה, שלכנסת אין בכלל סמכות, הרי זה כל התפקיד שלה, לבקר, ופה הממשלה יכולה לעשות מה שהיא רוצה. זה פשוט חוק שהוא מסוכן.
חד משמעית. אבל לגב, צריך להיות מחוקק. אנחנו עושים את זה בגלל הקורונה, אנחנו, כן. עושים את זה בגלל הקורונה. אתה אמרת מיפה. עושים את זה בגלל הקורונה. זה הרי לא סתם. זה לא out of the blue. זה לא משום סיבה פוליטית. כן, כאילו... וגם ככה מחליפים פה ממשלות, כי בסוף זה יפה לשלום. הביקורת על כל דבר, כאילו, אתה מבין? אבל זה לא יפתור את הקורונה. בוחים, בוחים. לא משנה מה אתה עושה. אתה רוצה לחלק כסף, זה לא בסדר. תראה לי שמאלני מרוצה. תראה לי אחד, שמאלני אחד מרוצה, תראה לי. זה פשוט לא יאומן. אתה רוצה לחלק כסף, זה לא בסדר. אתה לא רוצה לחלק כסף. איפה הכסף? בירוקרטיה. איפה הכסף? סליחה, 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 גברתי, זה שר האוצר, סליחה, עידו, סליחה. לא, זה האגף תקציבי. צריך לשים אבל את הדברים על השולחן. החוק הזה בהחלט מרוקן סמכויות מתוך הוועדה הזאת, ועדה שיפעת לקחה אחריות, ואגב, זה לא רק יפעת, דינה, זה באמת כל יושבי הוועדה שמייצגים את סיעות הכנסת, אגב, צריך לומר, היא כן מבקשת נתונים, היא מבקשת להתנהל באחריות. מטורפת. היא מבקשת לעשות עבודה. אבל היה טעות לשים אותה שם. אגב, וכן צריך לומר... בעקבות הקורונה, עלייה חדה במספר ניסיונות ההתאבדות עקב מצוקה כלכלית. החל מחודש מאי הגיעו למוקד ערן 70 דיווחים על ניסיונות התאבדות על רקע כלכלי, שחייבו את התערבות כוחות ההצלה, לעומת 10 מקרים בכל 2019. נתוני משרד הבריאות מראים כי בחודש שעבר חלה עלייה של 58% במספר מקרי המוות שחשודים כהתאבדות, לעומת יוני אשתקד. טוב, זו ידיעה שהארץ פרסם. בדרך כלל לא מדברים בתקשורת הישראלית על התאבדויות. הארץ החליט היום... בריאות הנפש, בכלל. כן להתעסק בעניין הזה, בכותרת הראשית שלו. לא... מפריע לך? לא, תראה, בערוץ 20 נותנים את זה במה. סליחה, שכוליו עם אור. אני דיברתי בתוכנית שלי עם בן ברדיו, דיברתי על זה עוד קודם. אבל אני לא יודע מה שיהיו השיקולים, כל אחד יחשוב מה שהוא רוצה, החליט לדבר על העניין הזה. אבל בהינתן שדיברנו על העניין, יש פה בעיה. בטח שיש. יש בעיה קשה. בעיה קשה, ואנחנו רואים רק את קצה הקרחון של הדבר הזה, ובגלל זה אני אומרת שלפעמים הפוליטיקה פה, גם משמאל וגם מימין, כל כך מנותקת מההתרחשויות האמיתיות, באמת המצב הקשה. אני בטוחה שרבים מהאנשים שמסתכלים עלינו עכשיו חווים ברמה האישית קשיים שבאמת לא ידענו כמוהם המון המון שנים. וחייבים להתייחס לזה, כי אנחנו כל הזמן בלל עליהם את זה. סגר. של הפגנות, כן הפגנות, לא הפגנות, כן חוק אמרה, לא חוק... כל השטויות הפוליטיות... בואי, זה לא עוזר לבריאות הנפש מה שקורה פה. לסגר יש משמעות כלכלית גדולה מאוד, ויש משמעות בבריאות הציבור, שבריאות הנפש גדולה מאוד. צריך לשים את זה על השולחן. אני רוצה להגיד שני דברים, הדבר הראשון. אי אפשר לבוא ולהטיל פטיש על כולם ולסגור את כל העסקים חד משמעית. אפשר למנות ממונה קורונה בכל רשות מקומית, להעביר אחריות לרשויות המקומיות, שכל רשות תבדוק את העסקים שלה, מי יש לו כן 20 דונם של מסעדה שהוא יכול להתנהל בצורה ראויה. אי אפשר לשים מסעדה אחת לצד מסעדה שנייה ולסגור את כולם. זה מכת מוות לעסקים. כנ"ל תנועות הנוער. היום אגב, הנה הערב, הביאו מתווה של משרד התרבות עם משרד הבריאות, דרייבין להופעות, זאת אומרת שאפשר להגיע לפתרונות. לא חייבים לסגור. רגע, דבר אחרון, דווקא על ההתאבדויות. חברים, בואו ננסה לראות איפה הערבות ההדדית שלנו, פה כאזרחים, עוזרת אחד לשני, איפה אנחנו נמצאים פה בשביל החבר שלנו, ואיפה אנחנו באמת... במקום זה כולנו רבים. במקום זה כולנו רבים. וכל אחד דואג לעצמו, וכל סקטור דואג רק לעצמו, ומאשים את כולם. תראה, מה שחסר לי פה... אגב, גם צריך להגיד ביושר, שגם כולם למעלה רבים אחד עם השני. נכון, זה נכון. זה תמונת מראה. אבל מה שחשוב פה בעניין הזה של התאבדויות, שזה באמת נושא מאוד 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 כבד, זה גם להבין מה קורה בעולם. כלומר, ביקורת השוואתית פה זה נורא נורא חשוב. מה קורה במדינות אחרות? הרי הקורונה היא ביולוגית. עכשיו, תדעו לכם שגם מדינת ישראל יש בה אחוזי התאבדות נמוכים ביחס לכל העולם המערבי, ואגב, ליהודים, כיהודים, זו קהילה שיש בה הרבה פחות אחוזי התאבדות. כי אסור על פי הדת להתאבד. אני אגיד לך למה. בגלל הקהילתיות, גם אסור אצלנו. אגיד לך למה זה כותרת ראשית? כי חיים פה אנשים. חיים פה אנשים בקורונה, אנשים פה קורסים. ושם למעלה מתעסקים בסידורי המס, בבריכה, בשטויות. יש פה אנשים שחיים, צועקים. איפה ההנהלה? איפה ראש הממשלה? בוא, יש קורונה, זה לא הביא את הקורונה. אתה יודע, זה בכל העולם. תקראו לו. תראה מה קורה באירופה. משפט אחד ונצא. התאבדות זה קצה. יש כאן הרבה אנשים שחווים דיכאון וחרדה, ואני דורשת, באמת, ואני אומרת, חייבים להקים פה תת ועדה בוועדת הבריאות לבריאות הנפש, ולדון פה בבריאות הנפש של האזרחים, כי זה משמעות אדירה. יש פסיכולוג בבית ראש הממשלה? שהתחילו לטפל בנושא הזה, קדימה. בסדר, אוקיי. נצא להפסקת פרסומות, נחזור אחר כך.
שלום, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, ובואו נמשיך. הדיון היה ממוקד וממצא, בית המשפט מצא שלא היה צורך לבקש כל כך הרבה ימי חקירה. בית המשפט קיצר באופן משמעותי את מעצרו של איתן, והוא יובא עם השלושה יחד מחר לבית המשפט להארכת מעצר, ואני מאוד מקווה שמשטרת ישראל תבין את הרמזים, תראה את האירוע הזה בכללותו כאירוע בו הנפגעים העיקריים הם החשודים עצמם. טוב, אז בואו נשים את הקונטקסט. שבועיים לאחר אירוע שבו תקפו מאות ערבים חקלאים יהודים, שוטרים עצרו אתמול את החקלאים שנפגעו בלינץ', שאתם יכולים לראות תמונות של היהודים שנפגעו באירוע הזה. בקיצור, אותם עצרו אתמול המשטרה. כן, תראה, צריך להגיד את האמת, הם נפגעי עבירה בסופו של דבר, בסדר? היה שם לינץ' מטורף, קראו מתוך הכנסיות, מהמואזינים, הבנתי, ופגעו בהם קשות. אחר כך באים ואומרים, למה הם הגנו על עצמם ובצורה לא ראויה? הם הגנו על עצמם, וגם אם הם הגנו על עצמם בצורה כזו או אחרת, תשמעו, היה שם כאוס מטורף שרצו לפגוע בהם. ובאמת זה מקרה קלאסי, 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 שרוצים לעשות ניסיון של לינץ' באנשים, ואחר כך עוד מעמידים אותם לדין. אני אגיד לך שני דברים. בכל ארץ ישראל, יהודים הם קורבן מספר אחד לעבריינות חקלאית, לפשיעה חקלאית, זה קודם כל, במספרים. מספרים, לא עכשיו משחקים, לא פרשנות, עכשיו, ביהודה ושומרון על אחת כמה וכמה כמובן, ואחת הסיבות לכך שפשוט חקלאים ואנשים במושבים יהודים, הם מפחדים להגן על עצמם, כי יעצרו אותם, כי יקחו להם את הנשק, הם לא יכולים לראות באוויר, הם לא יכולים כלום, וככה, ואז ככה יהרגו אנשים. ג'וש? אני לא מכיר את המקרה. לא מכיר. גם אני לא שמעתי איך את המקרה. הנה, בבקשה, בסדר, אני מסכימה איתכם. שלא משקפים מקרים, אני מסכימה איתכם. לא שומעים בתקשורת הממוסדת. יוסי, נכון, ערוץ 20 מביא את זה. את לא שמעת את זה בשום מקום. כן, אבל זה לא רק בשומרון, צריך להגיד. התופעה הזאת קיימת גם בנגב, גם בגליל. בכל ארץ ישראל, היהודים הם קלים לטרף. לא קשור ל... אני לא יודע, אתה תמיד מעבד על יהודים ערבים. לא, אז מה זה? ג'וש, אני עכשיו מביא לך מקרה של יהודי וערבי. לא, אבל רוב מי שתוקף כואב... לא יודע מי זה רוב. אני אומר לך, יש בעיה של פשיעה חקלאית. לא יודע, אז אני יודע. ואם להגן עליהם. רגע, בוא תתחייב פה בשידור שלך. וגם ברצועת עזה ראוי שיחיו אנשים בצורה נורמלית. ואנחנו מוכנים ומחויבים לספק מענה הומניטרי לתושבי רצועת עזה. לא אחסוך באוכל, לא אחסוך בתרופות, לא אחסוך במענה רפואי. שש שנים לצוק איתן, נאום של גנץ בכנסת, מתן. כן, זה ממש מתחבר לנאום הכלניות המנותק שלו. מנותק לגמרי. מנותק של האיש הזה, שהיה רמטכ"ל כל כך גרוע, ושהיה צריך לפרוש אחרי המבצע הזה. רמטכ"ל צוק איתן. כל כך נורא, כן, כמה הוא מנותק. ועוד עכשיו איכשהו מדבר, זה פשוט לא... כמה... היום... הוא מדבר על הומניטרי. הוא מדבר על הומניטרי. מה עם הגופה של גולדין? תקשיב. מה עם הגופה של שאול? זה אברה מנגיסטו. זה פשוט מכעיס. רמטכ"ל צוק איתן, שאחראי למחדלים של צוק איתן, שיודע שהוא השאיר שם שני חיילים, היום מציינים 6 שנים לצוק איתן. אתמול מציינים את היום של אורון שאול, יום שני הקרוב של הדר גולדין, שניים שנשארו מאחורי קווי האויב. הוא מדבר על הומניטרי, מי ביקש שתעצור תנאים הומניטריים לעזה? תגידו לי. אנחנו רוצים שזה יהיה הומניטרי תמורת הומניטרי. תן להם מה שהם צריכים. בחיים לא אמרנו להרחיב את עזה, אבל זו לא הדרך. תגידו לי, רבותיי. וזו דרך רעה. מי היה ראש הממשלה במהלך מבצע צוק איתן שאתם כל כך מקללים? זה לא משנה, הוא לא יכול לדבר ככה. מי ניהל את המבצע שאתם כל כך יורדים עליו? מי השאיר את הגופות? מי השאיר את הגופות? עד לרגע זה. מי אחראי להכל? האם זה בני גנץ? או האם יכול להיות שמי שניהל את המבצע הזה, ראש הממשלה שלכם, בנימין נתניהו, יכול להיות שיש לו חלק? או שהכל אתם מזוקים על בני גנץ, בני גנץ, בני גנץ כל היום. אתה יודע, אני ממשיכה את הדברים בעצם של ג'וש, כי בסופו של דבר, גם כשתדבר עם ההורים, כשתדבר עם משפחת גולדין, הם יגידו לך שמבחינתם מי שנושא באחריות זה בנימין נתניהו. זה נכון. הם לא יבואו ויגידו לך שזה גנץ. זה משנה, תאשימו אותו. יש לכם תלונות בו אליו. אני אגיד ככה. זה לא אותו דבר. כולם משנים, אבל לא יכול לדבר ככה. בבקשה, באמצע המשפט, אני מסכימה איתכם. מדובר, אני לא הולכת לסנגר עליו. פוליטיקאי חלש, איש חלש, לדעתי הוא גם סיים את דרכו בפוליטיקה הישראלית. בקרוב גם נשמע אותו. מישהו דיבר על זה שאמור לעצור הומניטרי? אני מסכימה איתכם. יחד עם זאת,
לבוא אליו ספציפית בתלונות שיש פה ראש ממשלה מהחסר לי. טוב, אנחנו בתשעת הימים, ראש חודש אב. אני מודאגת מאוד מהסולידריות הפנימית וההתפוררות שלנו. אחד הדברים שהכי קשה לי לשמוע זה באמת הזלזול בחיי אדם, בעיקר בקשישים שלנו. כשאומרים הרבה פעמים בגלל הקורונה, אוי, אז ימות עוד קשיש, פחות קשיש. אני לא יכולה לשמוע את זה. עד לא מזמן היינו נלחמים על חיים של כל אדם, קשיש, ילד, תינוק, לא משנה מה. מה קורה לנו? אנחנו חייבים לעשות פה איזושהי התעוררות ולהבין מה קורה. מתן. ובהתחברות למה שדינה אמרה, הנה מחר, אומרים שיש מול בלפור, מחר שתי הפגנות, אחת של הימין ואחת של השמאל. ובגלל שזה יהיה בית באב, אז אני קורא למארגנים של מפלגת, של הפגנת השמאל, שהם יישרו קו עם הפגנת הימין, וביחד ישירו את התקווה. בוא נעשה את אתגר התקווה, ונראה שהשמאל באמת בעד מדינה יהודית ודמוקרטית, ובעד ערבות הדדית, בימין ישמחו וישירו איתם ביחד עם השמאל, רק ירים את הכפפה. יפה. ג'וש. אני רוצה להגיד למתן פלג שרק אתמול בהפגנה שרו כל האנשים שם את התקווה. אבל אני כן רוצה להתחבר למשהו אחר שקורה בהפגנה, וזו האלימות המשטרתית. רבותיי, לא יכול להיות שכל הפגנה מסתיימת באנשים מוקים, במכתזיות, בפרשים. האלימות המשטרתית חייבת להיפסק. היא פוגעת גם בימין וגם בשמאל. אני קורא לשר רוחנה, אדוני, תדאג לאזרחים. הם אלה שזקוקים להגנה. בימים האלה אנחנו מציינים 6 שנים לצוק איתן, מ-2014. יש לנו מאז 2 חיילים שנשארו מאחור, שעדיין לא חזרו הביתה ועדיין לא הבאנו אותם לקבר ישראל. אורון שאול, שאתמול ציינו את יום חטיפתו, ואדר גולדין, שבאב יציינו את היום של החטיפה שלו. שניהם עדיין נמצאים שם, מוחזקים בידי החמאס, והמחויבות שלנו, של הערכים, של הערבות והאחדות, שהם ראות, הם ערכים אמיתיים, שהם יחזרו כמה שיותר מהר, כולנו אמונים על זה. אוקיי, רבותיי, תודה שהייתם איתנו הערב, היה לא קל, לא כמו שהבטחתי לכם בהתחלה, תודה לכם שם בבית, תודה למתן פלג! תודה לעידית סילבן, לדינה דיין, לג'וש בריינר, תמחא כפיים, ג'וש, איזה חמוץ, לא יאמן, לא יאמן. עשו למחוא כפיים. רבותיי, אחרינו בועז גולן, עם האולפן הפתוח, בועז, מה העניינים? איפה אתה היום? בית הכנסת הארבלים, בשכונת גאולה בירושלים, יישר כוח שאתם יוצאים לשטח, ברוך תהיה.